נגיד היום קמתי בבוקר, פתחתי את העיניים, הרגשתי רע. עוד לא עשיתי כלום, הרגשתי רע. אוקיי, אז מעניין, שרק כשפתחת עיניים הרגשת רע. חשבתי שאני נשאר לי מאוד. גם לפני כן פתחת רע, רק לא זוכרת. יכול להיות, אוקיי. אבל כעיקרון, פתחתי את העיניים, הרגשתי רע. התחלתי להגיד, נפל עליי העולם, מה אני עושה עכשיו? אין לי כוח לכלום. לא. אז מה אתה אומר לפי המשפטים? לישון, לקום, לקרוא את הספר. בסדר, אבל עכשיו לפי, אני רוצה להבין את זה לפי האמת. כלום, את בסדר, אם את אומרת לעצמך, לא, אני אגיד לך מה, כי השאלה היא למה רע לך. להגיד, רע לי, לא יודעת למה, זה שקר. את יודעת? אם לא היית רוצה שום דבר, לא הלכה. אם לא היית רוצה שום דבר, לא הלכה. את לא רוצה שום דבר, אחרי דירה. אבל אז אני אומר לך, למה רע לך? לא יודעת, לא יודעת, אז משקרת. תסבירי. תסבירי מה אמרתי עכשיו. אם לא היה לי שום רצון, אז לא היה לי רע. ברגע שיש לי רצון, איזשהו, אני מתחיל להיות לי רע. ויכול להיות שיהיה לך רע בלי שיהיה לך רצון? לא. לא. אז אם אני שואל אותך, למה רע לך? ואת אומרת, לא יודעת, מה את עושה? משקרת. יפה. אני צריכה להגיד לך, רע לי, כי יש לי רצונות שאני... ולהגיד אותם... ואז לשאול למה אני רוצה אותה, ואז בסוף יהיה לך טוב.